בסביליה, שיחק גם במיורקה תקופה קצרה. כל מי שבמיורקה היה במיורקה אתה מכיר. כן, זה כן. והמגן השמאלי, הקפטן סרג'י ברג'ו. שאנחנו קראנו לו סרג'י. נוותר, לראול אני לא קורא ראול גונסלס בלנקו, קורא לו ראול. אז גם סרג'י הסתפק בסרג'י. איזה מגן. רוברטו טרסורס, בוא נגיד את האמת, לא שיחק כל כך הרבה בברסה, יותר בברסה ב'. יותר בברסה B, הוא עבר לסלטה ויגו ועשה קריירה נהדרת בראיו ויאקנו. נכון. ז'ופרה, ושים לב לאיש הזה, הוא מזכיר לך מישהו גושר. של אוסקר. אז שיחקו גם ביחד, דומים מאוד אחד לשני. גם עבד יחד איתו בסלטה כשאוסקר נכון, הוא העוזר שלו. ג'ובאני דה סילבה, אחד השחקנים הברזילאים הכי מרשימים שהיו בשנות ה-90, קצת מתחת לרדאר, אבל עכשיו מעל הרדאר, גבוה מעל הרדאר. אלוף עולם 2002, ריבלדו. זה מדהים ריבלדו, תראה איך הוא נראה, הוא יכול לשחק רבע שעה 20 דקות גם היום. הוא פרש אחרי גיל 40, זה מעל גיל 40. ראיתי אותו בבלומפילד, פשוט יכולת נהדרת. אבל עכשיו עולה השם הכי גדול, תשמעו את הקהל. רונלדיניו גאושו. רונלדיניו. אגב, הוא לא הגיע לבלומפילד, אבל הוא בישל. היום הוא אני בטוח שרוצים גם עליהם רוצים לראות אותו מפתיע. אנחנו רוצים גול, אנחנו רוצים חגיגה. אנחנו נקבל הרבה גולים היום, בספק. הוא כבר שיחק כאן באצטדיון הזה עם אגדות ברזיל נגד אגדות ישראל. מכיר את המגרש הזה, רונלדיניו היה הרביעי שלו בארץ. כבר היום אנחנו נגד חמישי. אל הדשא ולהיזכר בימים הטובים. ועכשיו אגדות מכבי חיפה. ויש פה שורה ארוכה מאוד של שחקנים. מספר 13, זאהיר ארמני. זאהיר ארמני, גדול כובשי מכבי חיפה בכל הזמנים, עוד לא שברו את השיא שלו. זאהיר ארמני פשוט אישיות. טוב עשתה מכבי חיפה שימצא אותו, הוא נוסע איתם במשחקים. פגשתי אותו עכשיו. כן, הוא נוסע איתם במשחקים. רפי כהן השוער, כי יש פה גם רפי כהן החלוץ. רפי כהן. האיש שהגיע מאילת להפועל פתח תקווה של אברהם מכר. הייתי השוער השני של הפועל חיפה. הנה עוד שוער שהיה כאן במכבי חיפה, לא הרבה, אבל גם היה. יעלה מספר 28, אסי אברהמי. אסי אברהמי, בנו של צדוק אברהם, האגדי. מספר 15, זהו צבר דניאל. צבר דניאל, גם הוא יעלה על קר הדשא עכשיו. מספר 19, שלומי ארבייטמן. שלומי ארבייטמן, ששיחק בהרבה מאוד קבוצות, פרש רק לפני שנתיים. מספר היה מלך השערים בליגת העל, במדי מכבי חיפה, בעונת הקיצור. הפסידו את האליפות לגוטמן בסוף. והנה אלון מזרחי האווירון, גדול כובשי ליגת העל בכל הזמנים. צדוק מלכה. צדוק מלכה, מגיבורי האליפויות של שלמה שם. מספר 6, מספר 6 במקורו היה מספר 6, אברהם אבו קרת. ועוד אחד מהגדולים, אגדה. אגדה כאן בחיפה, האיש שנולד... מספר 9, החלוץ רפי כהן. אז היה רפי כהן השוער, וזה רפי כהן החלוץ, שהבקיע באולטראפורד. מספר נכנס כמחליף. איתי מרדכי. צימק שמה. מספר 23, חיים סילבס. במשחק הנערים. שנבחרת, כן? חיים סילבס. חיים עכשיו שהוא הגיע נגד אייקס. מספרו הוא המנהל רפי אוסמו. רפי אוסמו הגדול. רפי אוסמו שכל חייו מחובר למכבי חיפה. מספר 14, בלם. גם משה שפגשתי גלאם. משחק פעיל. משה גלאם, האיש והסביבות. סוגר האיש והסביבות, משה גלאם. שחקני הספסל. היה... מספר 8, כן, אדיר. עופר שטרית. והנה עופר שטרית, אין לו את השיער.
השחקנים שיעלו אבל במהלך בוא נראה אותו המשחק עם על קר הדשא. וגם כן ייקחו חלק היה במשחק. חלוץ שימו לב, מבקיע שערים אנחנו מחונן. אבל זה מזמינים הרגע עכשיו שלו, אוהדי מכבי חיפה, שחקני ההרכב הוותיקים הראשון מחכים להיזכר. יותר מכל. האגדות הגדולות ובראש ביותר ובראשונה ניצחו אנחנו עכשיו רוצים להזמין נפגשים. את הקפטן של הקבוצה היום. שימו לב, קפטן קבוצת ותיקי מכבי חיפה למשחק של היום, מספר 10, רובן עטר. תשמעו את הקהל של מכבי חיפה. אפילו דודו עוואד פה מוחא כפיים. איך אפשר שלא? האיש שהגיע מטירת הכרמל, האיש שדניאל בריילובסקי אמר עליו שהוא הולך להיות אחד הגדולים בהיסטוריה. והנה ניר דוידוביץ', 19 שנה שוער מכבי חיפה, הקבוצה היחידה שלו בקריירה. אגדה. אגדה, והיה לי הזכות להיות איתו, והתקדמנו ביחד לאורך הקריירה, אחד נראים לשני, ממש נהדר לראות אותו. אבישי ז'אנו, שגם הוא שיחק באותה עונה מדהימה אתם שניכם מן אתה הצורך. נוף הגליל, אל תגיד שעולה להיות ראש העיר לא ישמע אותנו. נוף הגליל היום. בשבילי נסעתי לי. אבישי ז'אנו. והנה יבוא הבלם מספר 4 האגדי, אריק בנאדו. אריק בנאדו שבר כמעט את כל השיאים שקיימים בכדורגל הישראלי, שלא רק שיחק מספר 7, אין מכבי חיפה, אין הרבה כאלה. יעלה ויבוא אלירן אלקיים. אלירן אלקיים, כן, הרבה זוכרים אותו בהפועל חיפה, אבל הוא התחיל במכבי חיפה. שיחקנו בנוער ביחד. הנה עולה אחריו מספר 27, וזהו אייל משומר. אייל משומר, שפה נתן גול במחזור לפני האחרון נגד הפועל באר שבע והוריד לי את הלב, אבל לא משנה, שבוע אחרי זה באר שבע לקחה לי. מספר 8, עבאס סואן. עבאס סואן, איזה שער נגד אירלנד, נגד צרפת נגד גם. צרפת. צרפת. נכון, נגד עכשיו, צרפת. דקה האחרונה. ואחריו יעלה מספר 91, זאת הייתה הקבוצה שלו. גם אז עידן טל. דן טל, איזה בן אדם, איזה שחקן. עשה קריירה גם באירופה, בספרד. גם בספרד, בראיון. והנה עולה אחריו, שימו לב, לא אחר מאשר מספר 7, גוסטבו בוקולי. גוסטבו בוקולי, שהגיע מברזיל והפך לישראלי לכל דבר. גם הוא, אתה הזכיר במגן מכבי חיפה באנפילד נגד ליברפול, כמה כאלה אתה מכיר? ועולה אחריו מספר 14, וויאם עמאשה. וויה ממשה, שהגיע מרמת הגולן ועשה כאן גם הוא כמה עונות יוצאות מן הכלל במכבי חיפה. וסוגר את רשימת ההרכב. יעלה ויבוא. יעלה ויבוא. מספר 20. מספר 20, יניב קטן. צמרמורת כאן באצטדיון. אמיתי. כמה הוא חיכה לרגע הזה, יניב קטן. מגיע לו. הסיומת שלו במכבי חיפה. איזה התרגשות. שהקהל זוכר. כאן נפרד, אני רוצה לציין את המאמנים שאימנו את הקבוצה. איתן אהרוני, ציון ירידי ומשה סלקטר. כל הקריירה, הוא לא רצה ללכת. 100 ילדים. את המשחק הזה ישפוט צוות בינלאומי בראשותו של השופט איתן שמואלביץ'. איתן שמואלביץ' יהיה השופט. יעזרו לו הכוונים אורן בורנשטיין ואלי קספו. השופט הרביעי הוא מנשה משיח. בורנשטיין, אלי קספו, עוזרי הקב"ן, כאן מנשה נכנס. משיח יהיה השופט הרביעי. חלוקת מתנות על ידי מכבי חיפה לכל הקבוצה, ומיד אחרי זה אני אבקש מהקהל הנכבד לוקחים פה את הזמן. הנרגש כמונו. והחבר'ה איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. טמפרטורה. אני רוצה מכולם לעמוד. עבירה נהדרת כאן בסמי עופר. אצלנו פשוט כמעט מלא. פנטסטי. יניב רוץ ותחזור. יניב
קטן הולך אל הקהל, אל יציע תודה ליניב האוהדים השרופים על של המחווה מכבי היפה. חיפה, כדי להגיד כולנו תודה. מחכים על שיניב כל כך יחזור. הרבה שנים שהם היו וקהל ביחד. נכבד, אנחנו רוצים עכשיו להזמין אל הבמה לשירת ההמנון הלאומי התקווה את הזמר הנפלא עידן יניב. אז כן, לפני המשחק הזה כמובן ההמנון הלאומי, התקווה. כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ולפת מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון בירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. כן, אווירה פה ממש ממש מרגשת, גם ביציעים וגם זהו. בעיקר הדשא. ואפשר אנחנו- לראות את זה על הפנים של השחקנים איך בירוק. קפצתי. אנחנו לפני תחילת המשחק, ואנחנו כולנו נרגשים ומקווים למשחק. אז בואו נדבר על ההרכבים. ראינו אותם קודם עולים אל קר הדשא. נתחיל עם ברצלונה, אגדות ברצלונה. טוב, נתחיל עם מכבי חיפה. ניר דוידוביץ' בין הקורות, אבישי ז'אנו, אריק בנאדו, אלירן אלקיים, אייל משומר, אלה שחקני ההגנה. בקישור, אבא סואן, עידן טל, גוסטבו בוקולי, ובהתקפה רובן עטר, יניב קטן וויה ממשה. זה הרכב שיפתח כאן 80 דקות, 40 דקות כל מחצית. הנה הרכב של אגדות ברצלונה: שווי גוסמן בין הקורות, ג'ונדון איגוי קוצ'יה, פרדריק דאו, פרננדו נברו וסרג'י בהגנה, רוברטו טרסורה, ז'ופרה, רוז'ר בקישור, ג'ובאני, ריבלדו ורונלדיניו בהתקפה. 4 מספרי 10, אף אחד לא מוכן לוותר על ה-10 שלו, אבל 3 ברזילאים בהתקפה. זה לא רק ריבלדו ורונלדיניו, זה גם ג'ובאני שאפילו קצת צעיר מהם. אז הנה הם השחקנים עם המאמן, לא הזכרנו עדיין, אלברט פרר, ברט פרר, מגן אגדי בברצלונה, מהיר מאוד, הוא וגם היה מאמן שאתה יודע, לא באלצ'ה היה בעוד כמה עשה קבוצות, כמה... נכון. אבל ובואו נשמע את אבירון, את אלון מזרחי, כי נועה שלנו נמצאת איתו. הגדול מכולם, כולנו ציפינו לראות אותו פותח ב-11, אבל זה לא קרה, למה? תראי, קודם כל האווירה היא כל כך כיפית, שגם אם אני לא פותח, לא נורא. לא הייתי באימון האחרון שלהם, המסכם, שהם היו ביחד, הייתי בשידור בליגה הלאומית, אבל אנחנו נשחק. ואת יודעת מה, אני רואה את הקהל של מכבי חיפה, ואני רואה את השחקנים לדורותיה, מהוותיק ביותר ועד אחרון הצעירים. זה חוויה, זה כיף, זה המועדון הגדול בישראל, והכבוד הוא לי להשתתף במשחק הזה. כמה שערים אתה הולך להבקיע הערב? תראי, מה שחשוב לי זה ה-207, שאף אחד לא יגיע שם. אני שם, האווירון בודד. פה אני אעשה את הכל כדי שהקהל של חיפה יראה גם את האווירון בסמי עופר. תמיד הם היו רואים בקריית אליעזר, נעשה את המקסימום שהם יראו גם פה. מי אתה הכי מתרגש לראות מכוכבי ברצלונה? השחקן, אחד הגדולים, אתה יודעת, בכדורגל העולמי לדורותיה זה רונלדיניו, וגאון כדורגל, וריבלדו. שני שחקנים שפשוט חוויה לראות אותם, ואני מקווה מאוד שהם יפקדו לנו פה, שייתנו חוויה לקהל פה. אבל עם יד על הלב אתה היית יותר גולר מרונלדיניו. אני אפילו לא מדגדג אותו.
הפקעתי הרבה שערים, אין ספק, אבל רונלדיניו זה בלבל של מרדונה, מסי והגדולים ביותר. אבל יותר גול אומר ערן זהבי. עוד פעם ערן זהבי, למה לקלקל את החגיגה? שיגיע ל-207, נדבר עליו. תודה, אלון, בהצלחה. כן, תשמע, ערן זהבי אפילו פגש את רונלדיניו בשדה תעופה, ההוא טס, ההוא חזר, אבל תשמע, אלון מזרחי כבודו במקומו מונח, 207 שערים, זה מספר מדהים. ערן זהבי כן יעבור, לא יעבור, עזוב, בוא ניתן את הכבוד לכל אחד. אני זוכר, כמובן שכן, אני חושב שאלון מזרחי לוקח את זה קצת כמה צעדים קדימה. אני זוכר את התקופה שהוא התחנן ליוסי שיצא רק לחול, כי היחידי שעד בזמנו יוכל לעבור אותו זה יוסי בניון. אני זוכר את המלחמות בנבחרת, אמר לו, יאללה, רק תיסע, תחתום בקבוצה איפה שאתה רוצה, רק אל תהיה בארץ. כן, אז אלה היו הימים. יאניב קטן, אתה יודע, יצא לי לדבר איתו, אמרתי לו, אתה בהרכב, הוא ברור. כמה דקות, אני לא יורד. בוא נראה אם הוא משחק פה 80 דקות. אני מספק אם הוא יוכל להחזיק מעמד, אבל שיהיה לו לבריאות ונקווה שייתן לנו פה הצגה, לא רק הוא, גם כל יתר השחקנים של מכבי חיפה. תשמע, בוא, ראובן עטר, כבודו במקומו מונח, הוא שחקן ענק ועשה דברים מדהימים, אבל אתה יודע, הוא כבר לא ילד. הוא לא ילד. אתה מבין? אז אני אומר... אנחנו ראינו מה קרה לטל בנים על פתיחת המשחק נגד מכבי תל אביב, ממש דקה, מתח את השיר ויצא. ראובן עטר כבר בן 54, בוא, לאט לאט. ראובן יעמוד, יקבל את הכדור על הרגל, כמו שהוא אוהב. שגוסטבו בוקולי, עכשיו קלטתי, הוא בשבילו, זה יותר מרגש אולי מהאחרים, עצם זה לשחק נגד רונלדיניו, האלילים שלו. ונגד ריבלדו, תשמע, הוא לא מאמין למראה עיניו. הוא לא מאמין, הוא מגרד בראש, הוא אומר, מה? אני? איתם? יצא לו לדרך, מחצית ראשונה, כוכבי ברצלונה, אגדות ברצלונה, התקפו את השער שמימין, השער שבו ניצב ניר דוידוביץ', וכנראה שניר ייתן פה הצגה של תמנון, כפי שהוא עשה לא פעם בקריירה שלו. הנה הוא ריבלדו, עזבו את המספרים, יש פה כל כך הרבה מספרי 10, אז לא נסתכל על המספרים. פדריק דאו, כמו שאמרנו, הבלם הצרפתי בין ה-50, שחק עונה אחת בלבד בברסה, שחקן שגדל בלנס, לאחר מכן שחק בפריס סן ג'רמן, אבל אנחנו רוצים לראות בעיקר את השחקנים בחלק הקדמי. מקבל עכשיו את הכדור, מספר 7 מימין, גוי קוצ'יה, ג'ון אנדוני גוי קוצ'יה, היום אולי זה שם שלא אומר הרבה לצעירים, אבל בשנות ה-90 המוקדמות הוא היה שחקן מדהים בקבוצה של יוהאן קרויף, בדרימטים, קבוצה שזכתה ב4 אליפויות רצופות, הקבוצה שזכתה בליגת האלופות ב-1992, רק אז היא זכתה פעם ראשונה בוומבלי, והוא היה שם, ג'ון אנדוני גוי קוצ'יה, אבל עכשיו רונלדיניו עם ההקפצות שלו מחפש את ריבלדו, אני קיים, ועכשיו יאניב קטן יוצא לדרך. במקרה הזה לא הייתה שריקה. מחפשים את רונלדיניו כל הזמן כמובן. ג'ובאני שם במרכז מחכה לכדור. נראה קצת עייף רושר בדקות הראשונות. אתה יודע, אבל זה בסדר. זה משתנה, זה משתחררים, עכשיו הם מרגישים את המגרש, במזג האוויר הוא סביר, גם יש לחוט, אבל הוא סביר. בוא נגיד לברזילאים זה פחות מפריע, הם רגילים לדברים האלה. הנה הוא גוי קוצ'יה. איזה קבוצה הייתה לברסה ב-92, דודו, אני לא יודע אם אתה זוכר, עם חיסטו סטויצ'קו ומייקל לאודרופ שהמאמן שלך. מיורקה, מייקל לאודרופ. זה השחקן, אחד השחקנים הטובים ביותר בעולם באותם ימים. יאניב קטן באמצע, בדרך כלל הוא משחק קצת יותר קדימה, אבל זה בסדר. והנה עידן טל, ריאל משומר משמאל. עידן טל. מכבי חיפה בניית הכדור יפה, בסבלנות, מתקדמת לאט. יאניב אולי עוד מעט ילך על ביתה מהטווח הזה. משאיר את זה לראובן. שוב קטן, מכניס כדור טוב. וואו, זה צריך להיות הראשון. וויה ממשה, כמעט כובש. וויה ממשה, תופס את הראש. מהלך נהדר בין ראובן עטר, יניב קטן.
בפס גדול מהממשה, וכמעט כובש את השער הראשון. איזה שיתוף פעולה בין קטן לעטר והמשה, ששיחק 4 שנים במכבי חיפה, הבקיע 32 שערים בליגה, ובמשחק הבכורה שלו הבקיע 3 במוקדמות ליגת האלופות נגד בורץ. שומר על עצמו, חזק מאוד, ריקנים. נראה טוב, התאמן לקראת המשחק הזה. הנה המסירה עם הפלש, כדור יפה מאוד שם, שמגיע לגוסטבו בוקולי. בסדר, אבל הוא המנסה. פחות או יותר המיקום שהוא הבקיע את השער נגד צרפת, אתה יודע. אמר אני אנסה, מה יכול להיות? אגב, באותו משחק צעירים, שאמור אגב להיות פה, אבל הוא ביטל את ההגעה, ואפשר להבין גם למה. הוא מונה כמאמן הנבחרת הצעירה של צרפת, יש לה משחקים עכשיו, זה נבחרת שתשחק באולימפיאדה בפריז בעוד שנה, מינוי מאוד מאוד יוקרתי עבור תיארי אנרי. ריבלדו, דאו, פרדריק דאו, מצד שמאל זה סרג'י כמובן, הקפטן של אגדות ברצלונה. רונלדיניו, כל נגיעה שלו בכדור, הקהל פה על הרגליים. מחכים פה לקסמים של רונלדיניו, המסירות הגאוניות שלו. במשחק נגד מכבי תל אביב היה לו את סביולה, שתמיד... סביולה עוד ייכנס, הוא ייכנס, בהמשך. אני אומר, כרגע בפתיחה, הוא תמיד, ברגע שרונלדיניו קיבל את הכדור, תמיד הוא חיפש את הפס עומק לסביולה שעשה תנועה לשטח ריק. מי שעושה את התנועה פנימה כרגע זה ג'ובאני. זה אמור להיות ג'ובאני, אבל ג'ובאני באמצע המגרש כרגע. הנעת כדור יפה, רוז'ר, לגויקוצ'יה, שוב רוז'ר, פתיחת הרגליים שם של ריבלדו. רוז'ר שם מסמן, והצלה גדולה של דוידוביץ', התמנון בפעולה. נבדל, הצלה ענקית. וואו. כמו שהוא יודע. כמו בימים הטובים, פחות שיער, אבל מבחינת היכולת. אותה תנועה. צלה נהדרת לריבלדו, זורק את הרגל. איזה אינסטינקט. כן, פה כבר היה נבדל כמובן. ואנחנו כבר מהעבר השני, אתם לא רואים? עכשיו אתם רואים את היציאה מהשער של צ'אבי גוסמן שמחלץ. אבל ניר דוידוביץ' שקיבל את הכינוי התמנון אחרי משחק אדיר במסטאיה נגד ולנסיה 0-0, שאז ולנסיה הייתה לא מה שהיא היום קבוצת תחתית, הייתה אלופת ספרד פעמיים בתחילת שנות ה-2000. נכון, אבל עם רפה בניטז. רפה בניטז הייתה אלופה. פעמיים? כן, פעמיים. פעמיים. הגיע פעמיים לגמר ליגת אלופות. ליגת אלופות. זה היה כבר עם אקטור קופר. נכון. ריבלדו וג'ובאני קצת מזכירים אחד את השני מרחוק, אבל ביכולת זה שני דברים שונים לגמרי, למרות שג'ובאני היה שחקן. יניב קטן שם, לא מוותר על הכדור. איך הוא יודע לשמור על הכדור, שם את הגוף חזק, כמו שיניב קטן יודע. עידן טל. משומר. מי שצריך לקבל יותר כדורים, אתה שואל אותי, זה בוקולי. כי יש לו פה, הוא רוצה להראות לרונלדיניו ולריבלדו, גם אני יודע לשחק. גם אני באתי מברזיל. אבישי ג'אנו. עם ההגבהה לרחבה. הוא היה ממש עוד יחסית, כן, הוא צעיר, ואין לו עוד 40. שומר על עצמו. בליגות הנמוכות עד לא מכבר. זה לא למגרש כאן משומר, יניב קטן. אתה יודע, צעיר זה הכל יחסי. יניב קטן בן 42. הכל יחסי בחיים, אמר איינשטיין. היינו בברן, בבית של איינשטיין בשבוע שעבר. אמיתי. הופה, רובן עטר. איזה טאץ' של רובן עטר! וואו, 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 מה ראינו פה? מה ראינו פה? רובן עטר בגדולתו!
לו את הקהל של מכבי חיפה. תשמע, הוא לא מאמין. קודם כל הוא התחיל את המהלך. את המהלך בקסם מפחיד. וואו, איזה גול. יניב קטן נותן לראובן, קטנה. ואז הוא משחרר. ממש משאיר לו ברגל שמאל האדירה של ראובן עטר, יותר יפה מהשאר בפארק דה פרנס ב-1993. ואני בטוח, לפי איך שראינו את ראובן, הוא התרגש לא פחות מהשאר הזה. כן, ומה שקורה עכשיו, והכדור משחק הזה קצר, יתערב לספיישל אולימפיק בבחירה פומבית. הכדור הזה יתערב עכשיו, תודה כמובן, רבה, מספר 10, החתימה של ראובן עטר. הפרים בבטן, תודה לכולם. תחתום. שמע, אחרי שער כזה, את הכדור הזה אסור לשחק בו יותר. אסור. זה למוזיאון. חוטפים. למוזיאון. שמע, שמע, זה רגע מדהים הרגע הזה היה עכשיו. אני חושב שזה אולי הרגע הכי גדול בסמי עופר העונה. יש מצב, לא? הרגת אותי. המשחק ממשיך. יניב קטן גם בא אליו ואומר, בוא'נה, שיחקת אותה? אבל אתה יודע מה אומר לו עכשיו בראש של יניב קטן. אני חושב שראובן צריך לבקש חילוף. וואי, עשיתי, מה, מפה לאן? לטירת הכרמל, לא יותר מזה. אחת אפס לאגדות מכבי חיפה, משער מטורף של ראובן עטר. אבל החבר'ה של ברסה רוצים את השוויון, אריק בנאדו מרחיק את זה. אולי אנחנו בדרך לשוויון של ריבלדו שרוקד שם, ועכשיו רונלדיניו מחפש את הדרך, לא עובר, לא פשוט לעבור שם. שעומד מולך שם בסואן. שוב מחפשים, תשמע איזה צפיפות שהם עושים בהגנה. תקשיב, איתן אהרון, וציון מריבי, הם המאמנים, עשו פה ברמה טקטית, עשו פה עבודה. יש מצב שעשו וידאו? לפי דעתי עשו פה גם איך שהם נראים מכבי חיפה? האנליסטים שלהם עבדו בשבוע האחרון. עשו אנליטיקה פה ברמה גבוהה מאוד. תשמע, האמת, אני לא צוחק. הם ראו את המשחק נגד מכבי תל אביב. ראו, הבינו מה פה ושם לעשות כמה הוראות לאלירן אלקיים, לאריק בנאדו, והנה, הגנה נהדרת. לא נראה לי, נראה לי שאמרו לשחקנים, צאו תהנו, ברור. הבמה שלכם. ברור. אבישי ז'אנו. הכדור הולך שמאלה לאייל משומר. ראובן עטר עדיין על קר הדשא, עדיין באופוריה מהשער הזה. שמע, אחד השערים הכי יפים שלו בקריירה. אני לא יודע אם נועה פופליקר שומעת אותנו והיא שומעת, זאת השאלה שאת שואלת אותו, האם זה השער הכי יפה של קטע בקריירה, והנה עכשיו בצד השני, הכדור הזה אמור להגיע לרונלדיניו. מה, לא הייתה פה עבירה? אוקיי. שמע, ג'ובאני על הדשא, אבל שריקה לא נשמעה. נדב, לברסה יש את רונלדיניו. כן. מכבי חיפה יש את ראובן עטר. נכון. היה על אותו משקל. ראובן עטר הבקיע כמות נכבדה מאוד של שערים. 61 שערים בליגה ב-282 משחקים במדי מכבי חיפה. גם בבית"ר ירושלים. בבית"ר. בהפועל חיפה. בוא נראה את גוי קודשיה. מול משומר. ג'ובאני. ריבלדו. פרננדו נברו. הנה הוא נברו. מעלה את הכדור לרחבה. ניסיון של רוז'ר. יניב קטן,
משהו שם נזהר לא להיכנס לנבדל, קטן רוצה לעשות את זה לבד, קטן! גדול. נגמר לכוח. אבל הוא מקבל פה את התשואות מהאוהדים, על המאמץ שהוא משקיע. אתה זוכר את השעה של ראובן עטר נגד מכבי תל אביב בקריית אליעזר נגד מכבי תל אביב, ב-5-0? אני זוכר שער שלו שהוא התווכח, ברור. בטדי, הוא נתן גול שאוהדי בית"ר קמו ומחאו לו כפיים. אתה זוכר את הגול הזה? כמו שאתה לא זוכר את שנגד מכבי תל אביב, אני לא זוכר את זה. אבל יש לי את זה. היו לו שערים גדולים. ענקים. אבל זה בטופ 5. בטופ 3. 14 דקות מהפתיחה, 1-0 לאגדות מכבי חיפה, מהשער המדהים הזה של ראובן עטר. הנה הוא קרא לשעים הטלטלים המפורסמים שלו. האיש שנכנס להיסטוריה ב-93 עם שער הניצחון של ישראל על צרפת בפארק דה פרנס. אז עדיין לא היה סטאד דה פרנס. עדיין סרג'י דורר שם באגף השמאלי. רונלדיניו רוצה את הדאבל פאס. הוא לא מגיע, אמרנו, הגנה מצוינת במכבי חיפה. הופה! אני חושב שאני יוצא לגליץ' ומבצע כאן עבירה. גם מתנצל. קטן, אנחנו נדבר על זה אחרי זה. נמסור דש לאוסקר. בוא נראה את זה עוד פעם. שים לב, רגל שמאל. בום! איזה גול, איזה דיוק, איזה עוצמה. ופה, בסמי עופר. אתה יודע, זה השער הראשון של... זה עוד נקודת ציון. והנה התגובה לספסל, הטירוף המוחלט. התגובה של ראובן, זה מה שמעניין. למשפחה כמובן. כולם. מקדיש את זה למשפחה. בטוח שנועה תשאל אותו אחרי זה, אני אומר לך, הוא יתרגש לא פחות מכל שער אחר שהוא כבש. חשוב ככל שיהיה. אני ראיתי את השפתיים שלו וכך. הוא אומר וואי וואי, הוא לא מאמין על עצמו, הוא אומר וואי וואי וואי. אתה מבין? על שער של עצמו! לא שהוא רואה של מישהו זה אחר. התגובה היפה, טבעית. עידן טל. כמה שהוא אוהב את הכדור. כן, הקהל פה רוצה גם הצגות מרונלדיניו, אבל בינתיים פה מקבל מלחמה של מכבי חיפה, של כל השחקנים על קר הדשא. גול קוצ'יה. טכניקה לא חסרה לו, איזו השתלטות. ריבלדו. אתה זוכר את המספרת של ריבלדו נגד ולנסיה? רק את המספרת, זה היה 3 במשחק הזה. נכון. אבל מה המספרת... אנשים לא זוכרים? על מה המשחק הזה היה? אם אני לא טועה, זה היה על לסיים מיקום מקום רביעי. של ליגת אלופות. להיכנס כן, לליגת לא אלופות. על אליפות, על לעלות לליגת אלופות. איזה מספרת, איזה גול, איזה... כן, בשלושה, מה? 3-2. זה היה שלישי. נכון. מי איבד? אין שאלה. הוא יכול לבעוט משם, אני יכול להגיד לך, בהיכרות שלי עם דוידוביץ', הוא יכול לבעוט לשם כמה שהוא רוצה. מהמרחק הזה, אין סיכוי. שום סיכוי? שום סיכוי. אוקיי. אין סיכוי. אין סיכוי. שמע, ודוידוביץ' הלך לזה, הוא לא... ברור שהוא הולך. הוא... לפי דעתי הוא ראה שהכדור הולך החוצה, אבל עדיין אמר לעצמו, אני אלווה את הכדור. לוקח צ'אנסים. אין סיכוי להפקיע את דוידוביץ' משם, וזה לא משנה בין כמה. בן 43, רונלדיניו, הוא שיחק בברסה 5 שנים, 2003-2008, ויצא לך לשחק נגדו, וכבר דיברנו על הפנדל, בוא, מספיק עם הפנדל, אבל איזה השפעה הייתה לו על הקבוצה? ההשפעה, הוא שם בסופו של דבר, רונלדיניו בתקופה של רייקארד, כי ברצלונה עד לפני זה היא הייתה קבוצה מדשדשת לחלוטין, והוא הגיע מפריס סן ז'רמן עם הריב שלו עם לואיס פרננדז בזמנו, הגיע לברצלונה ופשוט שינה את פני ברצלונה. ואם אתה זוכר, בעצם בברסה רצו את בקאם. הוא כבר מבחינתו של... את זה אני לא זוכר. כן, כן, מבחינתו של לפורטה הוא רצה את בקאם, אבל בקאם אמר, מה פתאום ברצלונה וריאל מדריד? אמר, טוב, אין ברירה. רונלדיניו היה כמעט סגור במנצ'סטר יונייטד. בסוף הגיע לברצלונה ושינה את ההיסטוריה. בואו נראה את ויה ממש עכשיו. ויה ממש גם הוא רוצה פה להבקיע, מוכשל שם, מסף הרחבה, כדור חופשי. עוד אחד של ראובן. יש לו קסם לא, הטאץ' שלו לפני.
הפס שלו, הוא היה ממש היה פשוט, ויונו תסתכל, תראה, זה מי יכול לראות. איך הכדור מסתובב לתוך הריצה, לתוך הריצה של מספר 14 אני אומר, לא, ירוק. ייתנו לי יניב קטן לדעתי. בוא נראה, רגל ימין. רק שלא יריבו לי עכשיו. לא, הנה ראובן זז, הוא אומר לו, אני משאיר לך, אני את שלי עשיתי היום. עכשיו אתה. אם יהיה פנדל ייתנו לדוידוביץ', 3 אגדות, אני חושב שזה יהיה אפשר, כן. שווי גוסמן בין הקורות. באיזה חומה? אני לא ראיתי חומה של 6 שחקנים, זה לוקחים את זה המון. ברצינות, כנראה עשו גם הם סקאוטים. כיוות לפינה של השוער, השוער יזוז, 100%. כן, הקהל פה עם המצלמות מוכן, קטן! כמעט. יפה. היה קרוב. כן, עבר את החומה, יפה. תראה, אני זוכר, בעונה הראשונה נגד ברצלונה ראסינג סנטנדר, שיחקתי במחזור ה-37 נגד ברצלונה, זה היה משחק אחרון של לואיס אנריקה, בקאמפ נו, לפני הפרישה. הפסדנו 1-0 משחק ענק שלי, שער של רונלדיניו בפנדל. בעונה אחרי זה ראיתי לנו בועט, ועצרתי. כן, השחקנים יורדים להפסקת שתייה, בכל זאת חם ולח, אנחנו ננצל את העצירה הזאת לבחירת השחקן המצטיין, אתם מוזמנים לבחור, ואחד מכם גם יזכה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. ב6 שניות אפשר ללמוד לפחות מילה אחת באנגלית. דמיינו מה יקרה אחרי 2000 דקות שיחה. טוקן, כולם כבר מדברים. The original wheat beer for almost 1,000 years. Why, Stefan? יש! פעם ישראל עוברת לאלקטרה אינברטר. אינברטר! כן, אז החבר'ה פה מרבים את צימונם, בכל זאת, כמו שאמרנו, חם ולח, בכל זאת, אנחנו פה בחיפה, הליבר זה כאן בתקופה הזאת של השנה. אבל עדיין, אתה יודע, השער הזה של ראובן עטר, אני לא יודע איך המשחק הסתיים, אני לא יודע כמה גולים עוד יהיו פה, קשה לי להאמין, למרות שרונלדיניו על המגרש, שיהיה פה שער יותר יפה מזה. אני חושב שדווקא במשחק הזה, טוב, הנה הזמן לשמוע את ראובן עטר, נועה טיטו. ראובן, זה הגול הכי יפה בקריירה? מאז שפרשתי, כן. אבל ראינו אותך ככה מתרגש, אומר יו, תופס את הראש, מה עבר בראש באותם רגעים? החברה שלי פה. החברה שלי, הילדים שלי. כולם, החברים הכי טובים של כולם באו לראות אותי. ויש גם לא מעט שכנראה קנו גם בשביל לראות אותי, ואני שמח שהצלחתי להחזיר להם. על רגע אחד של זיכרונות מהעבר. באמת תודה, אני מאוד מתרגש, יש לי פרפרים בבטן. עוד 10 דקות יש לי, וזהו. רונלדיניו הוא לא הקוסם היחיד על המגרש. רונלדיניו זה רונלדיניו. אני לא אוהב השוואות, הוא בשבילי הגדול בין כולם. תמיד אהבתי אותו ותמיד אני אוהב אותו. ובואו נמשיך. תן לנו עוד אחד. איזה חמור. כן, אז יש פה כמה קוסמים על קרדשא היום. בינתיים לפחות, הסיפור זה ראובן עטר. ואהבתי את הצניעות שלו, זה השער הכי יפה שלי מאז שפרש. רגע גדול. אתה יודע מה, אני באמת בטוח, גם הנה, אנחנו רואים את זה גם מכל זווית אפשרית. אנחנו נראה במהלך הערב הזה, במחר, מקבץ משעריו היפים ביותר של ראובן עטר, והיו שערים מדהימים, יפים בצורה בלתי רגילה, אבל באמת שהוא יכול להתמודד כאן, כאמור, הכדור הזה, אני הייתי שם אותו, אתה יודע, פותחים פה מוזיאון של מכבי חיפה. אני חושב דווקא על יום של מחר, אנחנו בעניין השטאפים. אוקיי. אני אומר, אם כבר שער כזה, ויש לי חברה לשמפו, אני נותן לראובן קמפיין. מגיע לו. איי, כן, אתה יודע מה, רעיון מה, מצוין. זה... רגע, באמת שלך חברה שם? סתם. לא, סתם, אמרתי, אנחנו בעניין השטאפים, לא, כל אחד עושה ברור, שטאפ, ברור. אמרתי. טוב, אגדות ברצלונה, חבר'ה, בואו תראו מה אתם יודעים. ריבלדו עדיין קצת שומר על עצמו, אולי יש לו תוכניות, אני לא יודע. גיא דנטל, ואמרנו גם, היה פה חילוף, אם שמתם לב או לא, נכנס משה גלם בעמדת המגן השמאלי. גם משה גלם היה באותו ניצחון על צרפת בפארק דה פרנס ב-93. גם הוא היה אחד מאותו
הרכב אגדי. אני זוכר את מכבי חיפה של משה גלם בצד שמאל ואלון חזן בצד ימין. זה היה... הנה רונלדיניו מתעתע, הנה רונלדיניו, הנה הקסמים, הנה הריקודים. רוז'ר, ריבלדו, סרג'י. הכדור הזה הולך שם מעל המשקוף של דוידוביץ'. הנה שוב, שימו לב לביצוע הזה של רונלדיניו. אבאסו הנזהר לא להכשיל אותו. מנסה עקב. מנסה הכל. אבל בסוף יש אלירן אלקיים שלא לוקח שבועים, ואלירן אלקיים לוקח את המשחק הזה כאילו הוא עכשיו במבחנים. כולם, דרך אגב. כולם נותנים פה את הכל, ותראה כמה לפעמים חשוב שוער טוב. ראינו לפני השער של רובן עטר, הצלה של ניר דוידוביץ' לריבלדו, זה 1-0, אתה יודע איך משחק מתגלגל. עם הכדור שם באמצע, רוברטו טרסורס, מספר 6 של ברסה, היא עדיין לא עשתה את החילופים שלה. רונלדיניו. משה גלם עכשיו. והוא השאיר את זה לטרסורס. האורחים מספרד לא רוצים כאן להיות יותר מדי בפיגור, הם ניצחו את מכבי תל אביב 5. מה זה? הלו! אריק בנאדו לא רואה בעיניים. ואיזה כניסה של אריק בנאדו בסרג'י, הלו! אוף! ניסה לך את הכדור. קרסול, קצת קרסול וקצת רגל. כואב, כואב. תשמע, בוא, במשחק כזה, בוא נוותר על הדברים האלה. הוא אומר לא, לא נגעתי. טוב, לפחות אני מקווה שהוא יתנצל, הנה ההתנצלות. מקבל את זה בהבנה סרג'י. והנה האווירון. כן, אלון מזרחי. וזי ארמלי, עוד מעט תראה חילופים נוספים במכבי חיפה. אבל עכשיו זהו גויקוצ'ה, כדור לידיים של דוידוביץ' שעודף את זה. הוא לא יקבל פה גול היום, אם זה תלוי ממש בו. לא ידיים, ואתה יצא יפה. כדור לא קל. רונלדיניו ניגש להגביה את הקרן, וכולם שם ביציע בשיגעון. וזה התכוונתי, תמיד נותן אהבה לקהל, וזה לא משנה, זה היה גם באצטדיונים, בברסה בתקופה הצסי שלו, מקבוצות יריבות. סרג'י כבר בסדר גמור, פגיעה לא הייתה יותר מדי קשה. ריבלדו, רונלדיניו מהאגף השמאלי, תראו מה שהוא עשה לסרחיו רמוס. וואו! אופסייד, נבדל, יפה, יש נבדל, הצלה ענקית. הצלה גדולה של דוידוביץ' ואחרי זה הנפת דגל לנבדל. אין ור, לא? לא, אין ור, אין ור. ושומר אומר לרונלדיניו בסדר בפעם הבאה. בוא נראה את זה שוב. אתה יודע מה? אין נבדל. אין נבדל! לקחו פה גול חוקי. טוב שאין ור. לקחו לרוז'ר גול חוקי. אבל עדיין הצלה נהדרת את דוידוביץ'. אין ספק. תשמע, אותו משחק מפורסם של ברסה נגד ריאל בסנטיאגו ברנבאו, שרונלדיניו מפקיע צמד, עושה את הפריצות החיתוכים האלה מצד שמאל. אחד מהם על סרחיו רמוס זורק אותו אתה יודע, וסרחיו היה אז ילד, רק הגיע מסביליה. עכשיו הוא חזר מסביליה. הופה, אלירן אלקיים, תשמע, אני מחזיר אותו בהרכב. משה גלם. נתן שם מאבד, רובן עטר כבר, בוא נגיד,
אבל קשה לו לזוז, אבל זה בסדר, הוא שלא עשה היום. סרג'י. רונלדיניו. יש פה אווירה. זה מכאן, רונלדיניו זה כבר סיפור שונה מהבעיטה החופשית הקודמת, זה כבר... לא ריבלדו? בוא נראה. רונלדיניו עם הכדור. ג'ובאני מוכשל, מי מכשיל אותו? אלירן אלקיים. ואלירן אלקיים אומר, הוא עשה הצגה, הוא הפיל את עצמו, הוא עשה פה הצגה. אבל איתן שמואלביץ' שרק, זה יהיה אחד מהשניים, או מספר 10 או מספר 10. מה שבטוח, מספר 10. שניים מהגיבורים הגדולים של הזכייה של ברזיל במונדיאל ב-2002. שלא להאמין, זה הפעם האחרונה שברזיל צחקה. 2002. ריבלדו, רונלדיניו ורונלדו. ובלטי, אני לא טועה. ובלטי היה בסגל, הוא נכנס כמה דקות. אלוף עולם. אלוף עולם לגמרי. בוא נראה. הופה, דוידוביץ'. חילוף, הנה רפי כהן. דוידוביץ' בינתיים. ציון 10. 100% הצלחה. התמנון. 19 שנים במדי מכבי חיפה, דוידוביץ'. עוד מעט יהיו פה חילופים, אבל עוד לפני זה מכבי חיפה עושה הכל כדי לשמור על התוצאה, לא לספוג פה את שער השוויון. בדקות האחרונות בעיקר ברצלונה תוקפת. רוג'ר, ריבלדו, שוב רונלדיניו מגיע מהאגף שהוא הכי אוהב, קצת ברח לו הכדור, אבל את הקרן מסיק. שומה. אגב, שים לב, יש פה ביציע, אני קלטתי אוהד שהגיע עם החולצה של גרמיו. תכף אני אסביר לך למה. הנה רונלדיניו, משאיר את הכדור עכשיו. האם אנחנו בדרך לשוויון? רונלדיניו שם עם אגב לא מקבל את הכדור כמו שהוא רצה. יניב קטן משחרר קדימה לרובן עטר. רובן עטר בגדולתו. תשמע, תאווה לעיניים. שמע, אני מחזיר אותו עכשיו לסגל של מסי. רוקד כמו שהוא רק יודע. זה מה שנקרא, הוא נותן עכשיו את ההדרן, כי הוא יודע שזה הדקות האחרונות שלו כנראה על קר הדשא היום. יכול להיות שהוא יחזור לקראת הסוף. בוא נראה. יש עוד 8 דקות לסיום המחצית הראשונה כאן בסמי עופר. אושר גלם, לאה משה. טרסורס, ריבלדו, רונלדיניו, מה קורה לרונלדיניו? הוא אוהב לראות את רובן עם הכדור, נראה לי שהוא נהנה. קטן רוצה את המסירה, קטן מקבל, אבל קטן לא מצליח מול סרג'י. ושוב חיפה יוצאת קדימה. יניב קטן, לא בנבדל, יניב קטן! זה היה חייב להיות ה-2-0 ריה ממשה. יניב קטן בשני בישולים לימשה. תשמע, לדעתי היה פה נבדל קטן, כמו שאמרנו קודם, כבר, וטוב שכך, מכבי חיפה. אנחנו עם חילופים. רפי כהן במקומו של דוידוביץ' שמקבל עכשיו תשואות מכל קצוות האצטדיון. משחק מושלם. מושלם. הזכיר את המשחק בוולנסיה. ממש ככה. אז רפי כהן בין הקורות במקומו של ניר דוידוביץ'. אלון מזרחי עם המספר 11 על הגב. גם אלירן אלקיים אני רואה יוצא.
אבירון על קר הדשא. כולם באים לברך את ניר דוידוביץ' על ההופעה המדהימה שלו כאן עכשיו, היום, ב-33 דקות האלה, הבאמת מושלמות מבחינתו. קטן על קר הדשא, הוא לא יורד. צבר דניאל גם כן נכנס במרכז ההגנה, כמו שלקיים. עטר. תראה איזה פס. איי, זה היה מהלך של שלומי, לא? כן, אני חושב שזה שלומי ארביטמן. כן. שלומי ארביטמן, מספר 19, כן. מה, הוא יחסית לכל החבר פה צעיר. צעיר, פרש לפני 2-3. כן. עוד מעט נועה תדבר עם ניר דוידוביץ', יהיה מאוד מעניין לשמוע אותו. הנה זה קורה עכשיו. נדב יעקבי ודודו עוואט שם למעלה בעמדה אומרים ציון 10 לניר דוידוביץ'. כל תודה רבה, אבל זהו, אני כבר לא יוחתם בחוזה בספרד כנראה. אבל תמיד כיף לשמור על רשת נקייה. חוויה בעוד פעם לשחק נגד שחקנים כאלו. אני חושב 10 שנים לא זינקתי ולא עמדתי במשחק. וזה פרישה בשיא, כמו שאומרים, לפרוש בשיא. אבל שמרת על כושר? בקטנה, לא משהו של זינוקים ובמגרש, זה לא בשבילי. כשאתה קם בבוקר, היום בבוקר, ומסתכל על הסגל הנוצץ של ברצלונה, רגע, עוברת לך אנחנו בראש פה המחשבה הזדמנות ולספור? ל2-0! אלון מזרחי. אלון מזרחי כמעט הגדיל את הפער ברז זהבי, כמעט. אבל הוא הגיע לו הזדמנויות, בחזרה אלייך נועה, תמשיך לי את הרעיון. עוברת לך בראש המחשבה כשאתה קם בבוקר ומסתכל על הסגל הנוצץ של ברצלונה, אוי ואבוי, אני אוציא כמה כדורים מהרשת היום? תראי, אנשים מבחוץ כאילו מצפים וזוכרים אותי מלפני 10-15 שנה, אז לא רציתי לאכזב, והייתה התרגשות באמת כדי לעשות את הכי טוב שאני רוצה ולא לבייש את הפירמה. בינתיים רונלדיניו! והוא בא בטענות לשופט. הייתה עבירה. הוא בא בטענות לשופט איתן שמואלביץ', הוא רוצה פה פנדל. בואו ונראה. הייתה עבירה פה של משה גלם, אבל רפי כהן זריז לחלוטין. יורד יפה. הצלה גדולה, אבל... שמע, זה לא הייתה פה איזה עבירה שאתה אומר 100%, למרות שהיא בבר, אולי היינו משהו. אבל אנחנו עוד חילוק, ושימו לב מה קורה עכשיו. רובן עטר מוחלף, דקה 37, הוא את שלא עשה היום ובענק. ענק. הקהל עומד על הרגליים ופשוט נראה על ה... כל סמי עופר עומד על הרגליים. ותראה, אגדה מחליפה אגדה. רובן עטר שבעצם בא בדור שאחרי זאי ארמלי. זאי ארמלי, אחד ממקימי המועדון הזה מבחינת הישגיות בתחילת שנות ה-80, הגיע משפרעם, הגיע מליגה נמוכה והפך להיות גדול מבקיעי מכבי חיפה בכל הזמנים, והוא שומר על התואר הזה. לא שוברים לו את התואר הזה. אני זוכר את זאי ארמלי בתור ילד, הייתי ממש ילד קטן שהוא התחיל, והשם זאי ארמלי היה אייקון שאי אפשר לתאר אותו. אנחנו מדברים היום על, בזמנו שהיינו ילדים, על האייקונים הגדולים בעולם, מסי, רונלדו, אז בתור ילדים לא ידענו את הכדורגל העולמי, וזאי ארמלי היה אחד מהשמות הגדולים של הכדורגל. כן, הגיע למכבי חיפה משפרעם ב-82, היום הוא כבר בן 65, 90 שערים ב-179 משחקי ליגה, 122 שערים ב7 עונות, 3 אליפויות בעידן שלמה שרף. זאי ארמלי האגדי על קר הדשא, אבל רובן עטר עכשיו יורד ומעביר את צוות הקפטן. רובן עטר באמת היום נתן פה הצגה, ואת הערב הזה הוא לא ישכח כל החיים. הערב, את השער הנהדר הזה, זה באמת רגע מרגש לכולם. אנחנו מתקרבים לסיום המחצית הראשונה כאן בסמי עופר.
ראובן עטר עושה עכשיו הקפת ניצחון סביב המגרש. הקפת אליפות. הקפת כבוד. כבוד, כבוד, הרבה כבוד, וכל הכבוד זה מגיע לו. לקהל שכל כך אוהב אותו, בכל מקום. תשמע, יש את הוותיקים שראו אותו בפעולה, יש פה גם צעירים שלא ראו, אבל סיפרו להם, אבא שלהם והדוד שלהם. ובינתיים ריבלדו ורונלדיניו, שם אומרים לעצמם, אנחנו לא נרד מפה, לא נפסיד את המשחק הזה, הגנה של מכבי חיפה עושה עבודה, ולא משנה מי יוצא, נכנס דניאל צבר, עושה עבודה נהדרת, הוא עדיין אומר לשופט על הפנדל של מה שהיה קודם. תשמע, בוא נגיד את האמת, לקחו להם פה גול חוקי, לא היה נבדל, לא מעניין, אדם, לא מעניין. הנה, רפי, הופה, גדול. רפי כהן יוצא ומוציא גם את הכדור הזה. שמע, רפי כהן, כמובן, השוער שהגיע מאילת והגיע לפועל פתח תקווה של אברהם גנט ועשה שם קריירה אדירה ואז הגיע למכבי חיפה. ללא ספק אחד השוערים הכי גדולים שהיו לנו. בהחלט, הייתי השוער השני של רפי כהן בהפועל חיפה עם איוון קטליניץ' המאמן הקרואטי, אם אתה זוכר. ברור. והמזל שלי שבעונה אחר אלי גוטמן הגיע להפועל חיפה ורפי כהן עשה להם מבחנים בווטפורד או ברדפורד, אם אני לא זוכר, משהו באנגליה, ואלי גוטמן לא רצה לחכות לו, הוא היה שוער נבחרת, החתים את אבי פרץ, ואמרתי, עם אבי פרץ אני מוכן להילחם. בקיצור, היה לך מזל. מזל! אתה לא היית שוער טוב, היה לך מזל. רק מזל. 2 דקות תוספת זמן כאן בסמי עופר, 1-0 מכבי חיפה מהגולאסו של ראובן עטר. זי ארמלי נוגע בכדור, בואו נראה מה הוא יצליח לעשות בחלק הקדמי של המגרש, אבל בינתיים יש פה כמה צעירים שרוצים להראות מה הם יודעים. עוד ניסיון של עידן טל. יניב קטן עייף, אני חייב להגיד לך, וזה בסדר, הכל לגיטימי, הוא השקע פה מאמץ אדיר ב-20 דקות הראשונות. שישמור כוחות המחצית השנייה. בדיוק, יניב קטן לא יצא לדעתי עד שהוא לא יפקיע. הוא לא יצא, הוא לא יצא. אין מצב. הנה ריבלדו. שאגב, הבן שלו משחק באלופת רומניה, בקבוצה שאג'י מאמן. אפרופו רומניה, שיש לנו את המשחק ביום שבת בערב. רוז'ר. כדור מעניין פנימה. צבר דניאל שם מרחיק. משה גלם. אוי ואבוי. קורה גם לגדולים מכולם, גם לריבלדו זה קורה, מהמצב הזה הוא צריך לשים את זה במסגרת, אין שאלה בכלל. כועס קצת על עצמו, ריבלדו. והנה השריקה לסיום המחצית הראשונה, ואין מה לעשות, דודו, היה פה רגע של קסם. רגע של קסם, כמו שאנחנו חיכינו וציפינו ורצינו כולנו כאן, וגם הצופים בבית. ברצלונה הגיעה ליותר מצבים, יום ענק של דוידוביץ' וגם ראינו עכשיו שתי הצלות של רפי כהן, אבל מחצית בהחלט מענק, כולם כאן שמחים. לא יכולנו לבקש את זה. ראובן עטר. ורונלדיניו עדיין. זה, רונלדיניו, גם במשחקים כאלה, גם כשנראה לך שהוא לא לוקח את זה ברצינות, הוא לוקח את זה בשיא הרצינות. כולנו שיחקנו גם בשכונה ורצינו לנצח. אז בוודאי כאן, ואחרי מהלך שהוא עשה, הוא עבר איזה 4 שחקנים. היה פנדל, זה לחץ השופט לפנדל הבא למחצית השנייה. בכל נגיעה קטנה, במחצית השנייה הוא ישרוק. כן, אז רונלדיניו יורד קצת מאוכזב בחדר ההלבשה. ותנועה שלנו עם יניב קטן. יניב, קודם כל מילה שלך על ההתרגשות, על החזרה לשחק מול הקהל הנהדר הירוק הזה. וואו, זה קשה לתאר במילים, באמת, זו התרגשות יוצאת דופן. אני חושב שאחד כמוני שכל החיים עושה במקום הזה, חוץ מטיול קצר באוקספורד, עשיתי קניות,
אבל באמת, חוויה אדירה, המקום הזה זה הבית שלי, מחובר בכל כך הרבה אנשים, כבוד גדול בשביל לבוש את החולצה הזו, אבל חבל שזה רק לערב אחד ודי. מילה על הגולסו של ראובן עטר? ראובן עטר, אני גדלתי על ראובן עטר. ראובן עטר זה קוסם, מה שיש לו ברגליים זה דבר יוצא דופן. היה לי כבוד לשחק איתו היום וגם כשהייתי יותר צעיר, אבל ראובן זה ראובן, אתם יודעים. ספר לנו על הפדיחה שקרתה לך לפני המשחק עם הנעליים? שמי, אני כל כך מתרגש שבאתי פה בלי הנעליים. אני לא מתבייש להגיד, אני מתרגש כמו ילד קטן גם עכשיו. זה ערב מאוד מאוד עוצמתי בשבילי, ואני מקווה שנעבור אותו בשלום. אבל יש נעליים. תנסו לקנות לי. תודה, יניב. כן, אז זה יניב קטן כמובן, נרגש, ונראה מה הוא יעשה במחצית השנייה. ועכשיו זה הזמן שלכם לבחור את השחקן המצטיין, שילחו את בחירתכם, ואולי גם תזכו בפרס. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. Enjoy unforgettable moments thanks to unforgettable service. Passport card, no matter what. בזמן שכל השחקנים מחליפים קבוצות, אנחנו החלפנו אריזה, קרומבאכר, בירת הפרימיום מספר 1 בגרמניה. פורד אקספלורר ST. עכשיו בטריידין במחיר מחירון והצעות מימון מיוחדות. שברולט סוואנה, הרכב החזק ביותר בקטגוריה שסוחב הכל, גם קבוצה של נגרים. כן, אנחנו כאן בהפסקה בסמי עופר, זמן טוב לעבור להודעות, עוד מעט חוזרים. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת. Enjoy unforgettable moments thanks to unforgettable service. Passport card, no matter what. Take it to the max. Isuzu D-Max. 8-6, בירה הולנדית חזקה. אבל לא אמרת שאפשר לעשות סופר מהר. ינגודלי, סופר. גלי במבצע סוף עונה לא נורמלי! סנדלי נשים וילדים, החל מ-49 שקלים ו-90. גלי! ב6 שניות אפשר ללמוד לפחות מילה אחת באנגלית. דמיינו מה יקרה אחרי 2000 דקות שיחה. טוקינג, כולם כבר מדברים. הוא חזק! הנה ההזדמנות לסולומון, עובר אחד, נכנס לרחבה, הולך על ביט! נבחרת ישראל יוצאת לרומניה למשחק גורלי מול היריבה הישירה על הכרטיס ליורו. כל שעה בכל נקודה ניצחון יכולים להביא אותנו לטורניר הכדורגל הגדול של אירופה. חלום היורו חי וקיים. רומניה מול ישראל, מוקדמות יורו 24, שבת ב-9:45, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. NFL, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. היום אנחנו בסיטואציה שנשאר לנו רק ליגה. באיזשהו מקום נצטרך לעשות אי אלו התאמות כדי שהקבוצה הזאת תשתפר לרמה שאנחנו רוצים, כי כרגע זה לא מספיק. צפוי משחק מאוד מאוד קשה, והשחקנים מבינים את החשיבות. בא לי לסתום את הפה כשהשחקנים ידברו על הדשא. המבחן של ברדה, הפועל באר שבע מול הפועל תל אביב. המשחק המרכזי, 18 בספטמבר, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. כן, אז אנחנו כאן בסמי עופר, מחצית והאוהדים ככה, אתה יודע, נרגעים, אבל אני חושב שכולם מדברים רק על דבר אחד, על השער של ראובן עטר. איך אפשר שלא, נדב? אני חושב שכולנו כאן ראינו מהלך יוצא מן הכלל שהתחיל עם יניב קטן וקטנה של ראובן, הקסם שיש לו ברגל. הוא היה ממש גם, הוא היה ממש, הכין לו את זה. הוא מבשל. כן. ולפעמים יניב קטן, וזה פשוט היה שער חלומי. אז בואו ונראה מה היה לנו כאן במהלך המחצית הראשונה. קודם כל, הקהל מקבל באהבה ענקית גם את רונלדיניו ואת השחקנים מהצד של ברצלונה, וכמובן יניב קטן וראובן עטר וכל יתר השחקנים. ואז תחילת המשחק, ההזדמנות הראשונה,
יניב קטן משחרר לוויה ממשה שבועט על יד העמוד, וויה ממשה בכל זאת תרם פה. ראינו גם מעבר השני הזדמנויות, אבל ראינו את דין דוידוביץ'. דיברנו כולנו על ראובן עטר, בוודאי על השער הנהדר, אבל בסופו של דבר דוידוביץ', אחד מגיבורי המשחק עד עכשיו, פשוט בהצלות יוצאות מן הכלל. הוא כבר לא יקבל אותו. הוא לא יודע מי יעמוד בהמשך. איתי זה רפי כהן. כן, הנה התגובות שם על הספסל. ואז מגיע הרגע. הרגע של המשחק. הרגע של ראובן עטר. שמאל האדירה של ראובן עטר. וואו! וכל זווית שתראה את השער הזה הוא יותר יפה. שמע, כל המהלך הוא מהלך קסום. ולשוער אין מה לעשות. אין מה לעשות, למרות שהשוער קצת עומד בחוץ, אבל עדיין. אבל זה בא מלמעלה, הוא לא יכול להגיע, אין שום סיכוי. גם ההשתחררות שלו, הנגיעה שלו, הטאץ', אתה יודע, זה דברים שלא שכחים. גם בגיל 80, שיהיה בריא, יהיה לו את הטאץ' הזה. הקסם ברגליים אי אפשר לאבד, כל עוד אתה עומד על המגרש, והנה. הוא יודע לכבד, הוא יודע בדיוק, כי גם רונלדינו הבקיע שערים כאלה, והוא יודע שזה לא דבר פשוט. והנה רונלדינו מנסה את מזלו, כדור חופשי מעל המשקוף. אין שום סיכוי להבקיע את דוידוביץ' ממרחק כזה, גם הכדור היה הולך למסגרת. ראינו גם את יניב קטן מנסה, אבל לא למסגרת. מאוד מאוד רוצה כאן יניב קטן להבקיע היום, אולי הוא יעשה את זה במחצית השנייה. והנה, בוא נגיד את האמת, היה פה שער חוקי, אבל אין ור, והקרבן הניף דגל. פה רונלדינו צחק. כי קודם כל הצלה גדולה של דוידוביץ', רוז'ה הבקיע שער חוקי, והצלה נוספת של דוידוביץ'. רונלדיניו לא יכול על דוידוביץ'. תמנון, נעל את השער. ענק. והנה ההזדמנות של אלון מזרחי, שהיה חייב לשים את זה, אבל הוא נכנס קר, אז זה הסיפור, הוא נכנס קר. נכנס קר, הוא בלחץ, זה לא אופייני לאלון מזרחי. זה אבי מאחוריו. קורה. אבל אז מגיע רגע המחלוקת. רונלדינו בדריבל מטורף לרחבה, עבירה הייתה פה בוודאות, ושמואלביץ' אומר אין פנדל. איך יכול להיות? דודו, איך יכול להיות? אני חושב שהיה פנדל. בוודאי שהיה. היה פנדל, נגיעה של משה גלם, אבל בואו לא ניקח את הקרדיט גם מרפי כהן שגולש נהדר לרגליים של... כן, רפי כהן עושה את זה. עוד גלישה נהדרת. גם במקרה הזה. פציעה מהירה מאוד. כן, שני השוערים של מכבי חיפה היום עשו עבודה נהדרת, צריך להגיד. כאן ההצלה הזאת של רפי כהן מריבלדו. אז זה רק 1-0. בבלומפילד לפני יומיים היו 8 שערים, פה יש בינתיים רק 1. אבל אחד כזה לפעמים שווה יותר מ8. קצב נהדר, הרבה מצבים, אבל אין לי ספק. זה פשוט באמת... זה גאונות. זה הכל. הכל היה פה בשער הזה. מהרגע שוב, שים לב, קטן, פה, בום, ההשתחררות הזאת, עכשיו מקבל את הכדור לשמאל ומשחרר. מושלם. אבל אין לי ספק שאנחנו נראה עכשיו ברצלונה שונה, ברגע שייכנס סביולה ובוז'אן. הצעירים יותר, אז אנחנו נראה פרסה שונה לכם. אבל בואו נראה גם, אתה יודע, אלון מזרחי פה אחרי ההחמצה, הוא נחוש להבקיע. ראובן עטר כמובן, עם החתימה על הכדור, וראובן עטר עם האהבה מהקהל. זהו, זה כרגע מה שקורה כאן. אנחנו ניקח לעצמנו עוד כמה דקות של התכוננות למחצית השנייה. מה אתה רוצה שיקרה במחצית השנייה? אני קונה עוד שער כמו של ראובן עטר, אבל של יניב קטן. אוקיי. ועוד אחד של רונלדיניו. אתה רוצה לראות אותו מספיק? בטח. גם האוהדים פה באו בשביל לראות אותו. אני חושב על השוער שיעמוד. זה לא משחק על עלייה לליגת האלופות. בוא. טוב. באנו לראות את רונלדיניו ואת יניב קטן, את ראובן עטר כבר ראינו. אז כמה דקות מיד חוזר. לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת. פולגת. Good taste with a twist. 1664 Blanc. The French with beer. משרד היברידי. מודל השכרה גמיש לחברות ולארגונים. ביול. עכשיו בשופרסל, מאות מוצרים לשולחן החג רק ב10 שקלים. שופרסל. 10 שנים ברציפות שטלוויזיית ה-OLED של LG מספר 1 בעולם. LG, life's good. MG for power. MG for drivers.
אין כמו ערב של ליגת האלופות. כל המשפחה כבר ישנה, זה רק אני, אלן. יש! יופי חן, הערת אותו. עכשיו תחליף. איזו גאונה, טוב שהזכרת לי. החלפתי, מאמי, אין עליי. פיצה האט פנטזי ליג בעונה חדשה. היכנסו עכשיו לאתר ערוץ הספורט או לאפליקציה, הרכיבו את הנבחרת שלכם, ואולי תזכו במינוי לטיסות לחול בשווי עשרות אלפי שקלים, או בפרס חלומי אחר. מאמי, תתחיל לארוז, זכינו בחופשה. פיצה האט פנטזי ליג, עכשיו באתר ערוץ הספורט או באפליקציה. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. קבלו את השילוב המושלם. חדש, פיוז זירו גרין בטעם ליצ'י פסיפלורה. עכשיו בחנויות ובאתר, 1+1 מתנה על כל קולקציית הביגוד. נאוטיקה, inspired by the sea. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מילה שלי, 2 דקות אנחנו משווים. פיתוח לרכב, כן? וובי. ג'ו דלק מרימים עם הטבות שוות. 10 שקלים מתנה ו10% צבירה באפליקציה. תורידו! תנו לי דקה. זוגלובק, דק דק דק. טעימה מהחיים הטובים. מחצית שנייה עוד מעט יוצאת לדרך, אבל לפני כן נועה נמצאת עם אריק בנאדו. כן, אריק, אין ספור מחמאות כאן מעמדת השידור, מנדב ודודו. אומרים שאתה נכנס פה בשחקנים כאילו מינימום גמר ליגת האלופות. לנצח, מה, אני לימדו אותי לנצח. ולא היה פאול, אני רוצה שיבדקו את זה בבר. רגע, איך זה לשמור על כל האגדות האלה כאן על קר הדשא? מה, כבר שיחקתי נגד חלק מהם, אבל זה נחמד, מעניין, הקהל מדהים, כיף, תענוג גדול. אתה עולה כאן למחצית שנייה, עד כמה אתה עוד יכול לסחוב? לא יודע, אני מקווה כמה שיותר, אבל אני חושב שנצח. תן לי תוצאת סיום? לא מאמין, אני צריך לנצח. יאללה, תודה. תודה רבה, נועה, אנחנו לקראת המחצית השנייה. יניב קטן ורונלדינו שם מסתחבקים. נראה לי מתכננים משהו. נשאל אותו אחרי זה על מה הייתה השיחה. נועה, נבדוק על מה הייתה השיחה בין יניב קטן ורונלדינו, זה הדבר הבא שאת צריכה לעשות. גוסטבו בוקולי, עדיין על קר הדשא, הברזילאי של מכבי חיפה. אזכיר לכם, 1-0 למכבי חיפה, לאגדות מכבי חיפה, מהשער המטורף של ראובן עטר. עוד ניסיון שם של זאי ארמלי, מספר 13 על הגב. סביולה נכנס, כן, אנחנו כן, רואים, מספר 7, כן, עכשיו עם סביולה הכדור. על קר הדשא, הנה סביולה, הארגנטינאי, אל קונחיטו, שאגב פרש מכדורגל בגיל 29, חבל שלא המשיך לשחק קצת יותר. היה אחד החלוצים הטובים ביותר בתחילת הקריירה שלו בדרום אמריקה, וגם כשהוא הגיע לברצלונה, לאחר מכן מריבר פלייט. שומר. רואה שם את אלון מזרחי מנסה להריץ אותו. אלון מזרחי צריך להיזהר פה, כן, עם הנגדל. לא נראה לי שעל מהירות ילך להם. עם גוי קוצ'יה. מרסה מחפשת שם את הפרצה בהגנה של מכבי חיפה, ולא בינתיים, לא ממש מוצאת. יניב קטן רוצה סיוע, רוצה עזרה, רוצה שחקנים שיבואו ככה, לבוא קצת קרוב אליו. יניב קטן צריך להיות יותר קרוב לשער. אני רוצה להפקיע היום. המצב שלו עוד יגיע. עידן טל. לאריק בנאדו. קטן. למשומר. מתקשים לצאת קדימה, השחקנים בירוק. אולי עכשיו, אולי דרך האגף השני, פנוי לגמרי שם, צד שמאל. ולשם הולך הכדור, לצד של משה גלם.
לירן אלקיים חזר. כן. לירן אלקיים שהוחלף, אבל חזר. משחק בתור מגן השמאלי כרגע. נכון. עוד כדור לאמצע. רונלדיניו. מקפיץ את זה פנימה לבוז'ן קרקיץ'. אז גם בוז'ן קרקיץ' וגם חביר סביולה נכנסו, כמו שאמרת, הצעירים שבחבורה. צעירים והשחקנים. בוז'ן בן 33, מה זה גיל שמסי יותר מבוגר ממנו ב4 שנים. פרש לפני שנתיים. לא, לפני חצי שנה. בוז'ן? בוז'ן לפני חצי שנה הודיע על פרישה. קבוצה האחרונה שהוא שיחק, ויסל קובה ביפן יחד עם אינייסטה. שיתף איתו פעולה עם אינייסטה ביפן. אגב, אינייסטה לא פרש, הוא ממשיך לשחק עבר לאמירויות עכשיו. נכון. אבל בוז'ן זה סיפור מדהים, צפו לו עתיד ביחד עם ליאונל מסי לקחת את ברצלונה לגבהים, ובגיל 21 הוא עזב. כן, התחיל לעבור לקבוצות קצת פחות גדולות, אבל הדקות האלה שאחות לברצלונה, שמניעה את הכדור יפה, מחפשת את הדרך. הנה שוב רונלדיניו, מכניס את זה פנימה, שוב הכדור לא עובר, עידן טל. סאי ארמלי. שמע, להריץ אותו. בגיל כזה, תראה איך הוא רץ. מדהים. עושה עקיפות, רץ עם הכדור, מוביל את הכדור, תראה. לא נאבד את הכדור. מדהים. קצת בורח הכדור לאלון מזרחי. אגב, מי שנכנס, הנה סאי ארמלי. שמע, אני באמת, אני אומר לך, אני מוריד פניו את הכובע, הוא בן 65, הוא בן 65. אני מצטרף אליך. גם בשער של ברצלונה היה חילוף, תכף נספר לכם על הסיפור של השוער חיסוס אנגוי. גם בלטי על קר הדשא, כלומר, אלברט פרר עשה פה כמה וכמה חילופים. שריבלדו נח, לא? ריבלדו נח, וגם ג'ובאני יצא, רונלדיניו נשאר. הופה. טרסורס, לידיים של רפי כהן. פתוח, קולט הכדור רפי כהן. נכנס גם מצוין למשחק. טרסורס בין 42, אתה כמה משחקי ליגה יש לו בברצלונה? אחד. יש עוד כמה עם אחד. כן, לא, בסדר, הוא שיחק שם, הוא גם היה הרבה שנים בנוער ובקבוצת המילואים, בברסה ב. לא כולם היו כוכבים, אין מה לעשות. גם ז'ולי על קר הדשא, תראה את הטקטוקים שם של השחקנים של ברסה. אז גם לודוביק ז'ולי הרבה חילופים עשה פרר, מכניס את השחקנים הטריים שלו במטרה כאן להשיג את השוויון, הוא לא רוצה להפסיד. עידן טל. אלירן אלקיים, כאמור, בעמדת המגן השמאלי. רפי כהן. הופה! כדור נעצר אצל רונלדיניו. הנה ההזדמנות שלו. שמע, בוקולי. זה גוסטבו בוקולי מול רונלדיניו, זה מה שגוסטבו בוקולי עושה לבן ארצו. ברזילאי לברזילאי. ממש ככה, הנה הוא הולך עכשיו בוקולי הולך להתנצל, אתם לא רואים את זה, אבל בוקולי הולך לרונלדיניו, ניגש אליו ואומר לו, תשמע, אין מה לעשות, כדורגל. דודו, בוא אני אגיד לך עכשיו, השער מרחף באוויר. מרחף, והוא גם נכנס. והוא גם נכנס! חביר סביולה! זה היה די ברור שהשער הזה יגיע, השינויים, החילופים, השחקנים הטריים, ראית שהם מקיפים את הרחבה של מכבי חיפה בדקות האחרונות, באים מימין, באים משמאל. אתה יודע, גם סביולה נכנס, גם קרקיץ' נכנס, גם מלטי, גם שולי, אין מה לעשות. זה דיברנו במחצית נדב, ידענו שברגע שייכנס סביולה ובוג'ן, המשחק של ברצלונה יהיה שונה לחלוטין, והשחקנים שרצים לעומק, והכישרון שלהם כמו ראובן, תמיד שמה. חביר
סביולה היום כבר בין 41, 4 שנים הוא צריך בברצלונה. אמר אליה מריבר פלייט, 70 שערים ב-178 משחקים. בוא נגיד שהוא אחד מהשחקנים הלא רבים שהשיחקו גם בברצלונה וגם בריאל מדריד. זה חלק מהקריירה שלו. זאי ארמני מקבל כאן תשואות, אומנם לא הבקיע, אבל נשמע מה שהוא עשה פה בהריצה שהוא נתן שם באגף שמאל. להריץ את האיש הזה באמת אגדה. ורפי כהן היה צריך לצאת דקה לפני. ומי שנכנס במקומו הוא קובי בוסקילה. גם בסילי לא מפספס את ההזדמנות הזאת להיות עם זאי ארמני ולהצטלם איתו. אז קובי בוסקילה עם בין הקורות של מכבי חיפה. אני רואה שיש פה עוד חילופים. רפי כהן החלוץ. גוסטבו בוקולי קצת סוחב רגל, בסדר. אולי מהתיקול ברונלדיניו. רפי כהן, כובש השער באולד טראפורד, בליגת האלופות, ועוד הרבה שערים במכבי חיפה חשובים. רפי כהן ויאניב קאטה הבקיעו את שני השערים באולד טראפורד. לברטז. בליגת האלופות. כן, משחק שנגמר ב-5-2, אני יודע. לא רצית שם לזכור. לא, אתה יכול, ניצחת בבית 3-0, זה בסדר, אין בעיה, זה בסדר. 5-5 בסיכום. 5-5 בהפסקים. נגד אלכס פרגוסון והשחקנים שלו. הכחבל שהמשחק היה בקפריסין ולא בחיפה ולא בישראל. למרות שהגיעו המון אוהדים לקפריסין. מפוצץ, הייתה רכבת אווירית מחיפה, היו טיסות שיצאו מחיפה. ישר למסול. איזה קבוצה הייתה למכבי חיפה. גביני, ג'ובאני, פליה, ז'וטאוטס. כן, אז שחקנים של ברצלונה יוצאים לעוד התקפה, אבל אנחנו איך בנועה שנמצאת עם בוקולי. תראה, בוא נראה את סוף ההתקפה. מיד נועה, מיד. תראה, נראה, למרות שהם עושים את זה בסגנון הטיקי טקה, עם הרבה מאוד נסיעות צרות מרגל לרגל, זה יכול לקחת הרבה זמן עד שיגיעו פה לבעיטה לשער, אבל רונלדיניו, הנה מקבל את הכדור. רונלדיניו מכניס כדור מסובה, לא מספיק מדויק. נועה עכשיו עם בוקולי. גוסטבו, מה קרה? הלך לי על הרגל, דווקא הוא. אבל ראינו אותך הולך אליו, נותן לו את החיבוק, את הצ'פחה על הגב. כן, אתה יודע, זה חוויה. זה בטח שכולנו שעולים לדשא רוצים לנצח, אבל קודם כל זה חוויה, וזה התרגשות מאוד גדול להיות במגרש איתם. זה, אתה יודע, זה שחקנים שאנחנו חלמנו לראות אותם. ולשחק נגדם, אפילו אם הם מעל השיא וותיקים, זה עדיין התרגשות גדול. הייתה לכם ככה שיחה קטנה, ראינו אותה, אתם גם דוברים את אותה שפה, מה הוא אמר לך, מה אתה אמרת לו? רונלדיניו, כמובן. הוא ביקש סליחה, ואני אמרתי לו, דווקא אני צריך להיכנס בך, לא אתה בי, אבל הכל בסדר. הכושר שלך הפתיע אותך? אתה מרגיש טוב? כן, מרגיש טוב. אתה יודעת, אנחנו שומרים, ובסוף חוזרים פעם בי אנחנו משחקים ושומרים על הכושר. תודה, גוסטבו, תרגיש טוב. תודה. כן, אתה מבין, רונלדיניו דרך על בוקולי. אתה מבין, זה היסטוריה. ובוקולי הלך לחבק אותו. כן. והוא אמר לו סליחה. אמר לו סליחה, אתה מבין? כן, קודם כל זה יפה בין חברים, בין אנשים, בין עמיתים למקצוע, מה שנקרא. תמיד. תראה, אני לא זוכר את רונלדיניו מתעצבן פעם אחת על איזשהו שחקן שעשה עליו עבירה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. תנו לי דקה. זוגלובק דק דק דק, טעימה מהחיים הטובים. מצטרפים ל-AIG וחוסכים המון כסף על הביטוח המקיף לרכב. פילית, בשיער חזק ומלא ולמניעת נשירה. 100% טבעי. פילית, שחקן החיזוק שלך. כן, אנחנו כאן כרגע 1-1, אבל אולי אנחנו בדרך ל-2-1. לא, חיסוס אגוי עולה ולוקח את הנגיחה הזאת. שבע דקות בתוך המחצית השנייה. רונלדיניו עכשיו, הוא לא יורד מהמגרש. כמו יניב קטן, הוא לא יורד מהמגרש. עוד חילוף במכבי חיפה, אברהם אבו קארה, תנו את הכבוד
לוותיקים ביותר, לכוכבי האליפויות של שנות ה-80. שלומי ארביטמן קצת נפצע קודם. נראה לי שהוא קצת לא אוהב את העובדה שמחליפים אותו. אבל צריך לקבל את זה, אתה יודע, זה בסך הכל משחק אהבה, משחק ידידות. ואברהם אבו קראט באמת אגדה כאן במכבי חיפה, נכנס בן 63 כבר, שחק במכבי חיפה בין 1977 עד 1993, 396 משחקי ליגה, 4 אליפויות, באמת אגדה. היה גם מאמן קבוצת הנוער, זכה בדאבל עם קבוצת הנוער כמאמן. אז אבו קראט עכשיו על המגרש, וזה רונלדיניו שמקפיץ, אבל אריק בנאדו מרחיק. הופה, הנה התרגילים שהוא אוהב. הנה הוא, רונלדיניו, הוא נכשל שם על סף הרחבה. השריקה הזאת זה מהלחץ שהוא עשה לה במחצית הראשונה, על השופט. שים לב. וופ! אבו קראט אומר, כשאני שיחקתי זה לא החוקי. והאם בנאדו פשוט אומר, אותי הוא לא אומר. או הכדור או הרגל, שניהם ביחד לא עוברים. בואו נראה עכשיו, האם הקוסם, ואגב קודם אמרתי לך שראיתי פה אוהד עם קבוצה של גרמיו, הברזילאי, וזו הקבוצה שבה הוא התחיל את הקריירה. ואני רואה פה גם שלטים עם סמלים של ריבר פלייט, שזה כמובן לסביולה. יש פה אוהדים שיודעים את ההיסטוריה של השחקנים, איפה הם באו במקור. יש אוהדים שיודעים הכל, ועוקבים אחרי אותם שחקנים לאורך שנים, יודעים איפה הם התחילו, ואיפה הם נמצאים היום. רונלדיניו! וואו, איזה הצלה! הצלה גדולה של בוסקילה! שמע, השוערים היום של מכבי חיפה כולם נותנים הצגה. דוידוביץ' היה מדהים, רפי כהן היה מדהים, וגם בוסקילה. וואו. שמע, הצלה... הנה בוסקילה! זה מה שנקרא פעמיים בוסקילה. אתה זוכר את זה? בדיוק. אני חייב לראות את ההצלה שוב, ועכשיו של רונלדיניו. וואו! יד הפוכה, מהחיבורים. עם המשקוף, איך אומר גיאו אנטמן, המשקוף שלנו, שלנו גם. זה הוא לקח יפה, ואפילו מקבל חיבוק מרונלדיניו. תשמע, זה שיא הקריירה של בוסקילה. זה לא כפיים. מה שמגיע, מגיע.
חינוך מתנהל, הוא חושב את זה,
שקט.